ما تخبوشت برد عليك بعدي ولاي تمبون لو هيدت ما تخبوشت تمبون مولاي مش تخشتي شات اخذت كذا شيء مش تخبوشت ما انا غير تخسي وديت אני בת 100, מה תחבושת? לא, אבל את נראית אחת כזאת שמשתמשת בתחבושת. מה, אני סבתא שלך? מה תחבושת? אבל תסתכלי במגירה, אולי יש חיתולים למבוגרים.